של טמפלרים, אבל חלקם, זה היה בית די גדול, ונתנו לנו דירה שנוכל להישאר פה בזמן שאי אפשר לחזור הביתה או משהו כזה. וככה חיינו פה על כמה וכמה שנים, ואני המשכתי את הקשר איתם עד עכשיו, ממש, באינטרנט. החצר של הקונדיטוריה, קונדיטוריה של גינצר, הבית הזה, זה הייתה גם קונדיטוריה, ופה הייתה המאפייה שלהם. אפשר עוד לראות שם סימנים, וכאן היה, המשטח הזה היה עם כיסאות ושולחנות, והיו באים כאן הרבה מתל אביב לשתות קפה טוב, ועוגות, הגברת ידעה לעשות שטרודל, קרנצ'ני וכל מיני דברים, וב-1934 התחילו לבוא פליטים פה למונטיפיורי, ואחד מהם היה בא מפולין, והוא בא כאן לאבא שלי לקבל איזו תרופה, והנה הוא מספר שהוא היה עופה בפולין. אז אבא שיתך לו את גינטנר פה, והוא נהיה האופה של הלחמניות הגרמניות פה. היו קייזר ברייצ'ין עגולות ומאורחות, קימל ברייצ'ין וזלס ברייצ'ין וכל הדברים הטעימים היו פה, ואנשים אחר כך באו מתל אביב. היקס של תל אביב היו הולכים בבוקר מרש לזרונה לקנות לחמניות כמו בגרמניה. לא היו בדרך פיצוציות, אי אפשר היה, רק פה השיגו את זה. אבל הם היו מאוד מרוצים, אבל בלחמניות שהיו פה, אצל גינטנר בעצם חיפשו מה למלא בלחמניות. ואז גינטנר היה איש נחמד שידע גם עסקים, ובהמשך הרחוב פה, שהייתם בפינת קפלן, שמאלה, היה קצב, הוא קצב טמפלר, כן? גרוצינגר היה שמו, משפחה נחמדה, הוא היה מומחה לענייני בשר, והיה עושה אפילו נקניק ונקניקיות במטחנת בשר ידנית, והאנשים היו מאוד מרוצים, אלא שמפעם לפעם שאלו אותו, זה כשר אצלך? זה דווקא לא כל כך היה, והוא לא ידע בכלל מה זה כשר. אז כשהוא בא לשאול את אבא שלי איך מסתדרים עם הכשר הזה שרוצים, אז אבא אמר צריך ללכת למונטיפיורי, שם זה יש רב ויש גלבי ויש שוחט ויש שוחטים ויש הכל. ואז ביקשו מאחד השוחטים ממונטיפיורי לבוא הנה, ועשו לו הכרה עם גרוסינגר, והוא אמר, בטח, אני אשחוט פה ויהיה לך תעודת כשרות ואנשים יבואו ויהיה לך פרנסה יותר טובה. אז ההתחלה הייתה לא לפי התוכנית. כשבא שוחט באמצע השבוע לשחוט איזה גרוצינגר בחצר, אז היו הכין לו ארבעה חזירים. ולא היה בדיוק לפי המוסכם, כן? ההוא לא הבין, אבל השופט לא ברח, ירק ארבע פעמים הצידה ואמר לו, גרוצינגר, אתה צריך לעשות משהו, חזירים זה לא בכשרות שלנו, אתה צריך להביא בקר, עגלי, מה שיש, אני אשפוט והפולדות והכל יהיה בסדר. עברו כמה שבועות, הוא התארגן, גרוצינגר, מכר את החזירים שלו והתחיל עם בקר והזמין את השופט עוד פעם, הוא בא פעם הראשונה ארבעה עגלים קטנים נשחטו בחצר, והתעודה שקיבל גרוצינגר הייתה די גדולה, בויטרינה הגדולה בצד ימין למעלה היה כתוב שהכל כשר והכל בסדר, והנה האנשים המשיכו לבוא וקנו עוד יותר. ולמה קנו פה כל כך הרבה? בשלטנית בכפר זה יותר זול מה שבעיר, כן? אז כבר הייתה תל אביב. והנה יש כשרות ויש הכל. וכשהאנשים באו הביתה עם הסל הגדול מלא עם דברי בשר, אז הבובה שהייתה שואלת, זה קיבל לא כושר. אז אמרו, בוודאי, אנחנו ראינו את התעודה למעלה, כן, בצד ימין. אז אני יכול להגיד לכם שלא השתנה פה שום דבר. לא מאז ולא מעכשיו ולא בתל אביב ולא ביפו. אתם יכולים לחפש את הכשרות, אבל
בחצר. כן, יש הכל. בחצר יש חזירים. כן, בדיוק. זה היה קצר. 30 טמפלרים מבוגרים באים פה לביקור מאוסטרליה. והם היו כולם בגיל מעל 80, שזה כבר הסוף שלהם, אבל הם רוצים לראות איפה היו הבתים של המשפחות שלהם. הם כבר היו יד שנייה, כמו שאומרים. היו כבר לפניהם עוד יותר סקינים. והנה הם באו הנה ואנחנו קיבלנו את שניהם פה בדשא, בהמשך פה יש גם מגרש טניס ודשא נחמד, והנעלה פה סדרה כיסאות מסביב וביקשה ממני להיות בעוד ארבעה כאלה פעילים, ואשתי עפתה שתי עוגות ועוד אחת הביאה משקאות, והכל היה יפה מאוד. והנה הם באו, אבל הם התחילו בצבא שם בבוקר, הם נכנסו לצבא לראות את ארבעת הבתים שנשארו של משפחות שלהם, וקיבלו אותם יפה, אבל זה הכל. והם באו להנה והאוטובוס נעמד פה, והם ירדו אחד אחד מהאוטובוס והגיעו למקום שחיכינו להם, ואחד מהם ממש התחיל ללכת לכיוון שלי, וכמובן ששם דיברנו גרמנית, כן? בדרך כלל אתם עכשיו כבר מדברים רק אנגלית, אבל אלה היו מהוותיקים לזה. אז הוא שאל אותי, אתה נראה לי מהוותיקים פה, אני רוצה משהו לשאול אותך, וניגש אליי ואמר לי, אולי אתה זוכר, פה היה בית מרקחת של ממלוק פה, בשרונה, ואני הייתי יחד עם הילד שלו בגן הילדים. ואני אומר לו, אז אתה עכשיו יכול לשבת על יד הילד שלו. הוא ישב לידי, וזה היה משהו מרגש מאוד. זה 76 שנה אחורנית שאני והוא היינו בגן ילדים. אני לא זוכר אותו, איך אני יכול? הוא לא זכר אותי, אבל לי היו בתיק תמונות שהבאתי לאותו המפגש, והראיתי לו איך שנראיתי בגיל 4. זה היה מפגש מאוד יפה, ואנחנו בקשר יותר רחב עכשיו עם המשפחה שלו, וזה מאוד מעניין, והם כולם שולחים את הצאצאים שלהם פה לארץ, היינו כן, לראות איך זה היה פה, איך הם היו המתיישבים את זה. הטמפלרים שבאו הנה ב-1870-71, והנה, בשרונה, היו כולם אנשים טובים מאוד, והם באו, הם היו עיקרים, כולם היו עיקרים באזור פורה מאוד בגרמניה, באזור וירטנברג. האזור הזה היה מיוחד במינו, והם היו נוצרים כולם, אבל נוצרים אבנגלים, אבל לא היו מרוצים מהדת שלהם. יש גם בינינו כאלה שאנחנו לא כל כך מרוצים מהדת שלנו, אתם יודעים. אז הם יצרו לעצמם הרבה דברים מיוחדים בדתם, וקראו לזה טמפלרים. טמפלר זה היכל, כן? כן, אבל זה לא בדיוק השם שצריך הם הפכו את עצמם לאנשים יותר, איך להגיד, בכל מקרה, הם שמרו על הנצרות, אבל למשל לא הלכו לכנסייה, הם התפללו בבית עם, פה יש בית עם, שאולי ראיתם, אולי תהיו שם, בבית עם היו תפילות, כמובן ביום ראשון, היו עם מוזיקה ועם שירה, וזה היה אחר מה שבכל הנוצרים שהיו פה עד אז בישראל. אנחנו קיבלנו אותם בעזרות פתוחות, מפני שהם לימדו אותנו הרבה דברים. כשהם באו, הם הביאו הנה איחורים של יין, של ענבים. הם לימדו אותנו איך לעשות יין, בנו פה יקב, אתם בטח תלכו לשם, ויקב אחד פה, ואחר כך בנו עוד יקב, אח של היקב הזה, במקווה ישראל, בבית הספר, ולימדו אותנו איך עושים יין, ומאז אנחנו מקבלים פרסים על היינות של ישראל. כל היינות הטובים ביותר הם מוצאם מסרונה ומבילהלמה. מבילהלמה זה בני עטרות, שם היו יותר קרמים, פה היו יותר פרדסים. והם גם לימדו אותנו איך לגדל פרי אדר, איך לטייב פרי אדר,
ועכשיו אני מבין שאתם הולכים לפעמים לסופר ואתם רואים קלמנטינה ואתם פותחים אחת ואם יש לה גרעינים אתם לא קונים. זה מה שלמדנו מהטמפלרים, הם לימדו אותנו לעשות את כל הקלמנטינות בלי הגרעינים ואת כל ה...